אוקיי, אז בואו נדבר על אחת הבעיות המוכרות, ולפעמים גם המתסכלות ביותר באקסל, ניהול מחירונים שמשתנים כל הזמן. אנחנו הולכים ללמוד איך לשלוף באופן אוטומטי את המחיר המדויק, גם כשתאריך הסיום שלו פתוח. וכל זה בעזרת נוסחה אחת שהיא פשוט גאונית. זה באמת כלי חובה לכל מי שעוסק במחירות, רכש או תמחור. אז איך הולך להיראות המבנה שלנו? נתחיל מהאתגר, מהבעיה עצמה. אחר כך נבין איך לבנות את הבסיס הנכון לנתונים, כי זה קריטי. משם נעבור לנוסחת הקסם המלאה, נפרק אותה לגורמים כדי להבין את ההיגיון שמאחוריה, ובסוף כמובן נראה אותה בפעולה עם כמה דוגמאות וטיפים למתקדמים. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז הבעיה העסקית היא משהו שכולנו מכירים. מחירי מוצרים משתנים, זה קורה. צריך להקפיד ולהכיל את המחיר הנכון לפי תאריך ההזמנה, אבל הרבה פעמים התהליך הזה הוא ידני, מסורבל, וזה פתח לטעויות, במיוחד כשהמחירון דינמי ומתעדכן כל הזמן. בואו נהפוך את זה למשהו קונקרטי. זאת השאלה. זו השאלה שכל מה שנדבר עליו היום הולך לפתור. איך אפשר לגרום למערכת לענות על השאלה הזאת באופן אוטומטי ובלי טעויות? וכאן רואים את האתגר מול העיניים. למוצר A01 יש 3 מחירים בתקופות שונות. ושימו לב שהמחיר האחרון הוא בכלל בלי תאריך סיום, הוא פתוח. אז איך מערכת אמורה לדעת איזה מהם לבחור? זאת בדיוק המורכבות שאנחנו הולכים לפתור היום. רגע, לפני שקופצים לנוסחה עצמה, חייבים לדבר על היסודות. כי נוסחה גאונית ככל שתהיה, פשוט לא תעבוד על נתונים מבולגנים. ארגון נכון של הדאטה הוא חד משמעית המפתח להצלחה כאן. אוקיי, אז הנה 3 כללי הזהב שלנו. קודם כל, והכי חשוב, עובדים עם טבלאות אקסל רשמיות. הופכים את הטווח לטבלה עם Ctrl-T ונותנים לה שם, למשל Price List. שנית, הסדר קריטי. תמיד למיין קודם כל לפי קוד מוצר, ואז לפי תאריך התחלה. ולבסוף, קובעים כלל פשוט. תא ריק בעמודת תאריך הסיום, אומר שהמחיר הזה בתוקף לנצח. פשוט וברור. ועכשיו, לרגע שחיכינו לו. הבנו את הבעיה, הכנו את הנתונים כמו שצריך, ועכשיו הגיע הזמן לחשוף את הפתרון האלגנטי. נוסחה אחת, יחידה, שיודעת להתמודד עם כל האתגרים שהצגנו. הנה היא באה. וזה הכל. השורה הזו היא כל הסיפור. היא אולי נראית קצת מאיימת במבט ראשון, אבל אל דאגה. אנחנו מיד נפרק אותה לגורמים ונראה כמה ההיגיון שלה פשוט ומבריק. טוב, בואו נצלול פנימה. הנוסחה המורכבת הזו בנויה בעצם מכמה חלקים לוגיים מאוד פשוטים. אנחנו נעבור עליהם אחד-אחד כדי להבין בדיוק מה קורה שם בפנים. התנאי הראשון והכי בסיסי שיש. אנחנו פשוט צריכים למצוא את כל השורות במחירון ששייכות למוצר הספציפי שאנחנו מחפשים. זה הסינון הראשוני שלנו. החלק הזה בנוסחה לוקח את קוד המוצר מההזמנה, נגיד מיטה B2, ומשווה אותו לכל אחד מהקודים בעמודה של קודי המוצר במחירון. מה שמתקבל זה בעצם מערך של אמת או שקר. אמת אם הקוד תואם, שקר אם לא. יפה. התנאי השני בודק משהו לא פחות חשוב, שהמחיר הזה בכלל היה בתוקף בתאריך ההזמנה. בעצם הוא פוסל על הסף את כל המחירים שהתוקף שלהם מתחיל רק בעתיד. ובדיוק כמו קודם, גם כאן מתקבלת רשימה של אמת או שקר. אמת אם תאריך ההזמנה הוא אחרי או בדיוק על תאריך ההתחלה, ושקר אם תאריך ההזמנה מוקדם מדי. ועכשיו, לחלק הכי חכם בנוסחה. זה המרכיב הסודי מה שנקרא. זה החלק שנותן לנוסחה את הגמישות המדהימה שלה לטפל גם במחיר שתקף לחודש, וגם במחיר שתקף לנצח. וכאן נמצאת כל ההברקה. אנחנו בודקים פה 2 דברים במקביל, ומספיק שאחד מהם יהיה נכון. או שההזמנה נמצאת בתוך טווח התאריכים הסגור והרגיל, או, וזה הקסם, שתאריך הסיום פשוט ריק. באקסל, כשיש חיבור בין 2 תנאים לוגיים, זה מתפקד כמו המילה או, וזה הטריק שנותן לנוסחה את כל הכוח שלה. וזה מה שנקרא רגע האהה. אקסל מתייחס לטרו כמו למספר 1, ולפולס כמו 0. כשאנחנו מכפילים את 3 התנאים שלנו זה בזה, התוצאה תהיה 1 רק בשורה האחת והיחידה שבה כל 3 התנאים הם true. וזה בדיוק מה ש-XLOOKUP מחפש, את הערך 1. ברגע שהוא מוצא את השורה הזאת, הוא מחזיר את המחיר ממנה. פשוט גאוני. אוקיי, אז אחרי שהבנו את כל התיאוריה מאחורי הנוסחה, בואו נראה איך הדבר הזה עובד בפועל. ניקח כמה דוגמאות קלאסיות כדי לוודא שהנוסחה באמת עובדת בכל מצב, וכדי לחזק את הביטחון להשתמש בה. אז נתחיל מהמקרה הכי פשוט.
יש לנו הזמנה בתאריך 15 בפברואר. התאריך הזה נופל בול בתוך טווח המחירים הראשון של מוצר A01. קוד המוצר תואם, התאריך הוא אחרי תאריך ההתחלה, והוא גם לפני תאריך הסיום. כלומר, כל שלושת התנאים שלנו מתקיימים. והנוסחה כמובן מחזירה 100, בדיוק מה שרצינו. עכשיו למקרה המעניין יותר. הזמנה בתאריך 10 באוגוסט. כאן קסם תאריך הסיום שלנו נכנס לפעולה. הנוסחה מגיעה לשורה של המחיר 180, ובודקת את התנאי השלישי. היא רואה שתאריך הסיום ריק, ולכן תנאי ה-O מתקיים, מה שהופך את כל התנאי השלישי ל-True, ולכן זאת השורה שהנוסחה מזהה כנכונה. והתוצאה היא 180. הנוסחה טיפלה במקרה של תהליך סיום פתוח בצורה מושלמת, בלי שום צורך לשנות אותה. ולפני סיום, כמה טיפים חשובים ליישום מוצלח. תמיד כדאי להגדיר מה יקרה אם לא נמצא מחיר, אם not found, אם יש חשש לרווחים מיותרים בקודי המוצר, השתמשו בפונקציה trim, והדבר אולי הכי חשוב, ודאו שאין לכם חפיפות בטווחים לאותו מוצר, כי XLOOKUP תמיד יחזיר רק את התוצאה הראשונה שהוא מוצא. ועכשיו, אחרי שהבנו איך הנוסחה עובדת, השאלה האמיתית היא מה אפשר לעשות איתה. כדאי לחשוב על תהליכי התמחור, הפקת חשבוניות, או ניתוחי מחירות בארגון. איפה בדיוק הכלי החדש והחזק הזה יכול לחסוך זמן, למנוע טעויות יקרות, ולהפוך את העבודה להרבה יותר חכמה ויעילה. תודה רבה להקשבה.